תשים את הרגל על הרגל שלי. באמצע הארוחה בשיפודים, אדיר מותח את השריר. אדיר, שים על הרגל שלי. תעשה לו את המתיחה, נו, תשחרר לו. תרים את הרגל, אדיר. אני לא יכול. אתה רוצה להישאר פה? אני לא יכול, אם אני קם אני לא חפוש העבודה. הוא צריך ללמוד. נעשה לו את העסקית. תראה לו, קום, אין ברירה. שילמתם? אתה עוד לא... בסדר, נו, קום אבל. תרים את העוד, עוד, תרים. תרים, נו. כן. הגעתי. זה שריר של... זה שריר של שחקן כדורגל מקצוען. של זינדין, זידן. לא, אתה יכול לקום, אדיר, נו. אני אקום, אבל אני נופל. תראה אותי פה, אבי יתפוס אותך. תביא ספרי, תביא ספרי. ספרי לא זה. אני. נפתח לו השריר. מה, נכנס לך השריר? זה קורה, זה קרה. דיברתי איתו על כדורגל. לא, אני אגיד לך מה קורה, גם אני אגיד. תפסת אותה? יש לי ניסיון בזה קצת. צלם אותו, אביר, הכי לא וידאו. אביר, בוא לפה, לא. קח, צלם. הנה, באמצע שיפודי התקווה, ואדיר זה 5 שקלים. לא, בלי כסף. זה בחינם. היהודי החמוד הזה, הכל בסדר. כמו שעושים לכדורגלנים כאן? תהיה בריא, אדיר. חבר'ה, זה שלך אחי.